זהות, החיפוש אחר עתיד טוב יותר לישראל. יוצר הספר, עמנואל שחף, שלום לך. שלום, שלום. כשאתה מתבונן על הימים האלה, ימי לכידה, תפיסה, מעצר, חיפושים והשלמת מעצר של ששת הנמלטים מהכלא הביטחוני, התחושות שעוברות אצלך הן? זו רק ההתחלה. כלומר? זאת אומרת, מי שמשלה את עצמו שבתפיסה של כולם הסיפור נגמר, הוא פשוט לא רואה את המצב כפי שהוא. כי יש עכשיו אווירת אופוריה, נמלטו ותוך זמן קצר ובחורינו מצוינים. ואף אחד לא נפצע והכל נגמר בשלום, אבל בעצם זה הציף את הבעיה. זה גם החדיר לפלסטינים את זה שאין להם שום כוח, אין להם אפשרות בסוף, בסופו של דבר יתפסו אותם, יכניסו אותם לכלא עוד פעם, שזה מעורר כמובן תחושות חזקות, יעורר תחושות חזקות, וזה ידרבן אותם לפעול ביתר סט, לצאת מהמצב הזה. אתה אומר בעצם, זה הציף את הבעיה, אולי תרתי משמע, כי הם יצאו דרך הביוב, הביוב הזה שכל הזמן מכסים, פשוט בסופו של דבר יוצא החוצה. כן, הם יצאו החוצה, ואנחנו, מה שאנחנו עושים כל הזמן זה ממלאים את הבתי כלא עם עוד פלסטינים, והם מנסים לצאת, וזה צריך להיפסק. המצב הזה הוא פשוט בלתי נסבל, בלתי אפשרי, אפשר, אבל עכשיו מתחילים להרגיש שהגיע הסוף, אנחנו מתקרבים לסוף של הסיפור הזה, בצורה זו או אחרת. כשאתה אומר הסוף של הסיפור הזה, כשאתה רואה גם את עומק הייאוש שגורם לפלסטינים לחפור את המנהרות מתחת לאדמה ולחפור את יציאתם מחוץ לכלא, הסוף הכוונה היא מה? הסוף, שחותרים לפתור את הבעיה באופן יסודי. זאת אומרת, אני מניח שנמאס לפלסטינים, לנו משום מה עוד לא נמאס, אבל הם ייתנו ביטוי לזה. הם ייתנו ביטוי לזה שהרשות הפלסטינית לא יכולה לעזור להם, הם ייתנו ביטוי לזה שהם בסופו של דבר יתפסו אותם שוב ושוב ושוב. אני לא יודע אם זה ייגמר באינטיפאדה, כי זה לא חייב להיות אינטיפאדה מלאה, זה גם יכול להיות אירועים פה ושם כל הזמן, באופן מתמיד, זאת אומרת, בלי הפסקה, כולל בערים המעורבות, כי זה משחק בכל השטח. זאת אומרת, אתה אומר שלכאורה, מה שהיה מזמן, לפני כמה שבועות, לא הרבה זמן, 90 יום, 120 יום, המקום הזה של מאומות ערביי ישראל, שום דבר לא נמצא באיזה נקודת איזון ושלווה. ממש לא, ממש לא. הכל שם, מתחת לשטח, ומחכה להזדמנות, לאירוע, לפיצוץ הבא. וכאשר יוצא ראש ממשלת ישראל אל העצרת באום, בניו יורק, ועומד על הפודיום, לדעתך, מה התסריט ש... נכון לו לומר בתוך מקום כזה? הוא הכניס את עצמו לפינה קצת, כי הוא הכריז בפומבי שהוא לא הולך לכיוון של תהליך מדיני, והוא לא הולך לכיוון של שתי מדינות, והוא עכשיו הולך לנאום לפני האום. הוא לא יכול לנאום ולסגור עניינים, לסגור, הוא חייב לפתוח. וזה אומר שהוא צריך להגיד משהו שמעורר השראה. אני לא יודע איך הוא יעשה את זה אחרי שהוא הכניס את עצמו לפינה, אבל יכול להיות שהוא עושה את זה בכוונה. זאת אומרת כדי להנמיך ציפיות. כדי להנמיך ציפיות ומחד, ואולי באמת יש לו משהו שהוא יכול להגיד. זאת אומרת, הרי יש אופציות, כן? כשאתה מדבר על אופציות, איזה אופציה לדעתך, נקרא לזה בריאל פוליטי, תיק של הקואליציה הנוכחית, של השעטנז הזה שרץ ממנסור עבאס ורעם ועד איילת שקד וגדעון סער ובאמצע בנט ולפיד וגנץ ומיכאלי, מה לדעתך יכול להיות טקסט מפיח תקווה שנכון לה לישראל באמצעות ראש הממשלה הנוכחי להפיח אל חלל ההמיספירה באום? תראה, אם הוא
אומר שהוא ממשיך לעבוד ביתר סד לצמצום הסכסוך מחד, אך מאידך בעתיד הרחוק הוא לא, הוא לא מעלה על הדעת שום אופציה שלא כוללת שוויון זכויות, בלי לפרט, זה כבר משהו. זאת אומרת, אני לא יודע אם הוא מסוגל ללכת, להרחיק לכת עד כדי כך, אבל לדעתי, אם הוא יכול לעשות את זה, הוא יכול להישאר מאופל, זאת אפשרות. זה כמובן יכניס אותו ללחץ פוליטי עמוק בארץ, אבל הוא בן אדם אמיץ. כפי שכתב מנסור עבאס בטיים על בנט. ברשימת 100 משפיעים. ברשימה של 100 משפיעים. הוא אמר שבנט הוא אמיץ, כי הוא מוכן לעשות את זה, אז יש מצב. הוא גם, הוא מבין, אני חושב שיש לו הבנה שהוא לא יכול לעמוד לפני העולם עם מסר שהוא כולו לא טוב, אוקיי? זה ברור. השאלה היא איך באמת, איך הוא יעשה את זה, וזה יהיה מאוד מעניין, עוד 8 ימים. ובתוך התהליך הזה יש גם מאמר יוצא דופן, מאמר אפי שנכתב בעיתון הארץ על ידי עורך הארץ. מה אתה דולה מתוך המאמר הזה? תראה, שברור שבעצם בנט חותר למדינה אחת. זה אם בכל הכוח או בחצי כוח או כתוצאה מי, אבל זאת המשמעות. וזו משמעות מאוד מאוד מרחיקת לכת. ואנחנו לא רואים בימין, בטח לא, אבל לא רואים שום תוכנית, אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו הולכים לכיוון של מדינה אחת, יש לזה המון משמעויות וצריך להציף חלופות, שאחת חלופות כמובן הפדרציה. אני מקווה שכתוצאה מהמאמר וכתוצאה ממה שיקרה באום, זה יתבהר לכולם שאנחנו בפרדיגמה אחרת לחלוטין, שתי מדינות כבר לא תהיינה, והמשמעות היא שאנחנו הולכים למדינה אחת, ככה, ככה או ככה. ובתוך מדינה אחת אתה בא ואומר, לפי זהות החיפוש החרתי טוב יותר לישראל, לפי תוכנית הפדרציה שאתה אחד מראשי ומנסחה פה בארץ, אתה בא ואומר, שוויון. בוא נדבר רק על מדינת כל אזרחיה. כן, אנחנו, הרי אנחנו לא, אף אחד לא מעלה על הדעת לטווח ארוך חיים ביחד בשלוש מעמדות. כתב את זה בנהר, הררי, במאמר בוויינט לפני שבוע, 10 ימים, שתהיינה פה שלוש מעמדות. היהודים, הפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, והפלסטינים, הפלסטינים. זה לא משהו שיכול להימשך. זאת אומרת, חייב להיות שוויון, ואנחנו צריכים ליצור את זה. והאתגר שלנו, ליצור את זה. והדרך הכי טובה לעשות את זה במסגרת של פדרציה. כי בעצם אתה בא ואומר, אם החזון של ראש ממשלת ישראל, של ממשלת ישראל, לפחות בעת הזאת, היא מדינה אחת, אז אי אפשר לנתק את האנשים שגרים במדינה על הקרקע מהמעמד של אזרחים שווים. נכון, נכון. וזה גם העולם לא יקבל את זה, נכון. זה לא אומר שמיד יתחילו לרדת עלינו, אבל הרי הסאבטקסט בכל שיח בנושא של ישראל פלסטינים, הסאבטקסט הוא אפרטהייד. אוקיי? נכון או לא נכון, זה בכלל לא רלוונטי. זה מילה שתופסת שוונג בעולם, ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. והדרך להתמודד עם זה, זה אנחנו אומרים להסתכל בעיניים, וללכת על שוויון, ככה, ככה או ככה. אנשים בארץ, בעולם, שרוצים להיות חלק מגוף המחשבה ומגוף הניסוח, ומגוף הזה שבו הוא שואל אותך שאלות ואתה עונה בזמינות יוצא דופן, הוא מחפש אנשים שמודאגים מזהות, החיפוש החרתי טוב יותר לישראל, הדרך הכי טובה ליצור קשר? דרך הפייסבוק, זו הדרך הכי טובה. פשוט להיכנס, כן, לחפש להיכנס, זהות, לחפש פדרציה, לחפש עכשיו עם שחף. מסר ישיר, ואני פה. איזה יופי. איחול אחד לימים שאחרי החגים שאתה מאחל? מה שאני מאחל, שאנחנו נמצא את הדרך הנכונה כמה שיותר מהר. עמנואל שחף, תודה רבה לך. תודה.